שלום לנתיבות ישראל. עמוד י"ז, תשע שורות לפני הסוף. הנושא שלנו זה הלאומיות הישראלית. שכמובן, זה ויכוח שנמשך עד היום. לא יודע אם עד היום, עד אתמול. יש המהפכה המשפטית לצמצם סמכויות הבג"ץ, כי ודאי שצריך להציל השוק. הבעיה היא שהבג"ץ מפרש את החוק או מחדש חוקים על פי השקפתו. מהי, יש לו השקפה, מהי הלאומיות הישראלית? וזה לא השקפת העם. העם רוצה שזו תהיה מדינה יהודית. הבג"ץ אומר, מדינת כל אזרחיה, כמו ארצות הברית, שהיא מדינה של כל הגרים בה, כל מיני דתות, כל מיני לאומים, כל מיני ארצות, כל מיני גזעים. זו מדינה רב-לאומית. אז הם רוצים שיהיה פה מדינה רב-לאומית. יהודים, ערבים, גרים פה ערבים, יהודים, אין הבדל. כולם אותו דבר, נוצרים, מוסלמים. זה הוויכוח מאז עד היום, תשע"ג, תשפ"ב, יותר מ-100 שנה, תשפ"ג, 110 שנים. אני מבין מה שהם אומרים. מה הם לא בני אדם אלה? אז מה אם הוא ערבי? אבל הוא בן אדם, הוא פה, חלק היו פה וזה, אז הוא נוצרי. שאלה טובה, הוא באמת בעולם. כל המדינות המודרניות הן רב-לאומיות, או מדינת כל אזרחיה. חוץ במדינות, לא יודע מה, זה פרימיטיביות, זה ערבים, זה ודאי, מדינות ערביות זה מדינות של האסלאם, נקודה. אין חוכמות. אדם שהוא לא אסלאם הוא אזרח סוג ב', דימי. אז באמת מה התירוץ? אנחנו יותר רב-לאומיים מכל עם בעולם. אנחנו עם רב-לאומי. אנחנו
קוסמופוליטיים. אנחנו פה בשביל המין האנושי כולו. אנחנו פה, אנחנו לב העמים, אנחנו ועזרה לגוי גדול, ונברכו ברכה כל משפחות האדמה. התורה היא כלל עולמית, הציע הקדוש ברוך הוא לו כל אומה, הוא מוכרח בעריכות. אנחנו עלינו לשבח, לתקן עולם אחוז שבל. זה כאילו תגיד, תראה, יש שוויון במדינה. אז למה רק שחברי הכנסת יחליטו? כל מי שיבוא יחצה, יבוא, ייכנס לשם, שתתה ודין, אבל ככה אי אפשר לעבוד. אז מה? אתם רק דואגים לעצמכם, לא לאומה. אנחנו דואגים לאומה, בשביל זה, תנו לנו לשבת יחד בשקט. אז תנו לנו פה, מדינת ישראל, לשבת פה בשקט, בלי הגויים, ותראו שאנחנו נביא ברכה לכל המין האנושי, כמו שהבאנו עד עכשיו. רואים? אותו ויכוח היה אז בקונגרסים הציוניים. דנו לא רק, טוב, נגיע לארץ. כולי על מה לא פליגי. היה לנו מדינה וצבא, לא פליגי. אבל מה היה האופי של המדינה הזאת? כולי על מה כן פליגי. והפליגי הזה הוא עד היום. אז מה החליטו? כל מיני סטטוס קוו. ולוחצים על הסטטוס קוו, לפה. החמאס אומר, אתם משתלטים על הר הבית. תתכוננו. שאנחנו נפעל, כי אתם משתלטים על הר הבית. מה זה משתלט על הר הבית? וזה מדינה שלנו. זה לא מדינה שלכם. מה הם חושבים? אגב, הם לא חושבים שזה מדינה רב-לאומית. הם חושבים שזה רק מדינה שלהם. אבל בן גביר עלה על הר הבית, כל העיתונות על פני כל כדור הארץ כעסה עליו. אבל מה זה נוגע לכם? זה מדינת ישראל. נגיד שבעיר הפירה פריז יהיה מקום פתוח, גן ציבורי, ואסור ליהודים להיכנס שם. יעשה שערוריה. ופה במדינה שלנו אסור ליהודי להיכנס להר הבית. והוא שר. אתם מטורפים? זאת אומרת, גם הם יש להם השקפה שזה צריך להיות פה מדינה רב-לאומית. אז הר הבית זה מחליטים כולם. טוב, זה טירוף. טוב, לכן רבינו תורח ועמל כדי להסביר. הוא מסביר פה במילים של תורה, של קדושה, של נבואה, של דברי חז"ל, אבל במילים שגם אנשים רחוקי תורה יכולים להבין. תמיד יש התלבטות. איך נדבר לאנשים חילוניים? במילים של תורה או במילים שלהם? אם זה במילים של תורה, הם לא יבינו כלום. אם זה במילים שלהם, אז אתה מוותר על התורה, ואתה מתבייש, ואתה מתחבא. תשובה, במילים של תורה,
אבל בצורה שאנחנו לא להבין, יכולים מילים של תורה, כל זה תורה. תשובת הגאונים שערי תשובה, במדבר י' כף א', אבל בצורה שיבינו. גם הרב קוק, גם הרב סודה. אומנם יש לי שני ספרים שכתובים במילים של, לא של תורה. אחד שמתי על הבימה, שכחתי את השם, סוד הזיווג, הוא אזל. זה התפרסם בעיתון, לא זוכר איזה עיתון, ידיעות אחרונות, כל שבוע. טוב, נו. יש עוד ספר אחד, ואהבת לרעייתך כמוך, שהעורכת אמרה, אתה כותב בשפה דתית. אנשים חילוניים, זה לא השפה שלהם. אתה כותב ירושלמית, אני אתרגם לך את זה לתל אביבית. כי בעלת תשובה. לפני 1,000 שנה, אבל היא עוד זוכרת אותו עולם. בסדר, נו, שיהיה. הוא תאכל ממני פלונתכם. אף על פי ש... כי אתה כותב מאמר, לחילוני, רש"י אומר, סיפרתי. שבתי עם אישה משכילה, אמרתי, רש"י אומר. אמרתי, מי זה רש"י? רש"י רב גדול. איפה הוא גר? איפה הוא רב? אמרתי לו, הוא מת. אני מצטערת מאוד. קבל תנחומי. אתה אומר רש"י, מבינים? לא, זה סינית. רש"י. מביאים נוער לעיר דוד. הוא לא יודע מי זה דוד. פרופסור באוניברסיטה, דוקטורט שלישי, איך קוראים לזה? פוסט דוקטורט בספרות. 8 סטודנטים רק. מנתח טקסט של אגנון. אגנון אומר, אברהם אבינו, נפל לו הסימון. מי זה אברהם אבינו? האבא של אגנון. אברהם אבינו. מתוך 8, אחד ידע מי זה, דרוזי. זאת אומרת, ייצרנו עם הארץ לתפארת. עם הארץ לא חומרה, חלק. הוא מהודר. לא יודע מי זה אברהם אבינו. נוער, לא יודע מי זה דוד. מילא, הוא לא יודע... מי זה רבי חנינא בן דוסא? זה באמת, לא יודע מי זה דוד. אז צריך לדבר, אז זה לא אומר שאנחנו נפחד לדבר בשפה חילונית. צריך לדבר בשפה דתית. אבל בשפה דתית מובנת. אומנם המילה קוסמופוליטי היא לא בעברית. נכון, מותר לקחת מילה, אבל הוא מסביר מה זה, מריחות, אנושי כללי, אלומי, עולמי כללי. מותר בלועזית. מה רבי סעדיה גאון לא תרגם את התנ״ך לערבית? מה אתה רוצה? ואונקלוס לא תרגם לארמית? לא, זה משה מסיני תרגום אונקלוס. אבל תרגם לארמית. טוב, אנחנו אם כן. וכי נבוא עתה לחיות את תרבותנו. לחיות את תרבותנו. זאת אומרת, הקמת המדינה זה לא רק תחייה לאומית, זה גם תחייה תרבותית.
הרוחנית והגשמית. תרבות גשמית, התנהגותית, פרקטית, מעשית, רוחנית, אמונית, מחשבית. ולהשפיל את רוחנו הפנימי ולצמצמהו ולקבוע לנו נוסחת לאומיות מודרנית? מה שהסברנו בהתחלה, מה אנחנו עם ככל העמים? לא. אנחנו העם היחיד קוסמופוליטי. אלוקי, עליון, המצויה בשלטון השוק של אירופה. מה זה פה שוק? קונים סחורה שיש, הילו, הלו, היו לא יהיה כדבר הזה. אף על פי שזה מתח בימינו, אז היה מה שנקרא אקטיביזם משפטי. כלומר, מי שקובע אופי המדינה זה בית המשפט. עכשיו יש מהפכה חזרה, אז זה מעצבן. נעשה שביתה, נעשה הפגנה. אותו ויכוח. מתחיל להיות משעמם פה בזמן האחרון. לא חושבים למצוא נושא חדש. 100 שנה אותו נושא. לא, זה לא זה. אנשים לא לומדים היסטוריה, לומדים כלום. הם אומרים, הנה עכשיו עלה על הפרק. לא עלה שום דבר על הפרק. זה פה. לפעמים יש איזה אירוע. תוך 10 דקות, מאמר שלי ברשת, בתקשורת. אנשים אומרים, איזה גאון, תוך 5 דקות מאמר כל כך מושקע. כתבתי אותו לפני 40 שנה. וזה אותו מצב, רק לא זוכרים. רק שינו את השמות בפנים, וגם את הכותרת. כי יש להם מחשב, לא מפרמסימים פעמיים אותו דבר. אז אם זה אותה כותרת, אז משנים את הכותרת. זה אותו מאמר, אותו מצב. ספר קהלת אומר, הנה, זה חדש, לא היה מעולם, זה ישן. אלא שכחת, הימים האלה היו טובים יותר. שכחת מה היו הימים האלה, וגם בעתיד יגידו, זה הפתגם, אני זוכר את הימים האלה שמה? שהיינו יושבים ואומרים, אני זוכר את הימים האלה. שלטון השוק של אירופה זה דמוקרטיה? זה שאלה אחרת. הבעיה, מה שהסברנו קודם, מדינה רב-לאומית. אנחנו מדינה לאומית קוסמופוליטית. זה כל הדיון פה. דמוקרטיה זה דיון אחר. צריך מלך. סום תשים. אבל עכשיו אין מלך. אז מה יהיה הפקרות? לא. כשאין מלך, מי מלך? העם. אבל אי אפשר לאסוף את העם כל פעם. בקיבוץ כן, כי זה קטן. אסיפה. כל דבר מחליטים באסיפה. המזכירות לא יכולה להחליט, זה דבר הכי קטן. אבל אתה לא יכול פה כל יום לעשות אסיפה לאומית על כל דבר. אז יש נציג האומה. זה דמוקרטיה ייצוגית. נציג שלי. של כל בן אדם. אז לא אנחנו דנים, זה לא הדיון של הדמוקרטיה או לא. זה לא עמד על הפרק. ברור שמה תמנה עכשיו מלך, מלך המשיח. אני בעד, אבל בינתיים. אז מה הכוונה שלטון השוק של אירופה? שלטון השוק, מה שאמרנו מההתחלה. מדינה
רב לאומית. אנחנו מדינה לאומית, אבל קוסמופוליטית. הם מדינה רב לאומית, אגואיסטית. אנחנו מדינה לאומית, לא אגואיסטית. אנחנו דואגים לכל המין האנושי. אז למה אתם לא מחלקים אוכל לכל המין האנושי? אין לנו בעיה לחלק, אבל אין לנו כסף. כשיהיה לנו, בבקשה, נחלק לכל המין האנושי. בינתיים, אני אחכוך קודמים. אז אנחנו יותר לאומיים מכולם, ויותר כלל אנושי מכולם. למה מדינה רב לאומית היא אגואיסטית? למה? מדינה רב לאומית? מה? היא אגואיסטית. לא, זה לא קשור. הם גם רב לאומיים וגם אגואיסטים. למה הם אגואיסטים? קראנו פעם הקודמת, באורות הקודש, ג' י' ג', שעם חייב להיות אגואיסט. אם לא, הוא מושחת. נגיד, אתה נשוי, ובמקום לתת אוכל לאשתך וילדים, אתה מחלק לכולם, אתה לא נורמלי. אתה חייב להיות אגואיסט. אם יש רזרבי קצת, בשמחה רבה, אתה חייב להיות אגואיסט. לכן הוא אומר, כל עם חייב להיות אגואיסט. אנוכי, אחרת הוא נובל, אחרת זה שחיתות. אלא אנחנו היחידים מכל העמים שאנחנו לא אגואיסטים. כי אנחנו עם קדוש. רק עם קדוש יכול להיות, הם לא מוסריים. הוא לא אומר הם אגואיסטים, הם לא מוסריים. הוא לא יכול להיות מוסרי. אם אתה, יש לך אוכל ולא אין אוכל, ואתה אוכל ונותן לו, אתה לא מוסרי? אז אם יש עם עשיר, ויד זה עם אני, העם עשיר, הוא לא מוסרי. נכון, הוא לא מוסרי, אבל מה? הוא צריך לדאוג לעצמו. למה אתה מחלק לאחרים ולא לנו? אנחנו מבינים את זה. אבל אנחנו עם קדוש. וכל מה שאנחנו עושים, זה ממילא בשביל כולם. אנחנו, יש לך נר, נרות בבית, ולא אין נרות. אבל אני צריך בבית. ואני יושב בחושך, חצי חושך. אבל יכול להיות אדם, הוא מדליק מגדל אור. אז זה בשבילו, זה בשביל כולם. נר לאחד, נר למאה. זה לא מפריע לנו, אדרבה. אנחנו מדליקים נר, וזה מאיר לכולם. כדכתיב, אבי נר. זה המצאה שלי, כן. לא, זה בתנ"ך. אבנר בנר, אבינר בנר. אז אנחנו ממילא מביאים ברכה לכל העולם. ככל שאתה מחזק מדינת ישראל, רוחנית, כלכלית, ארגונית, צבאית, אתה מביא ברכה לכל העולם. ככל שאתה, למה אתה, יש אדם, למה במקום לעזור לשכנים, אתה לומד מתמטיקה? כי אני רוצה להשתכלל ולהרוויח יותר כסף בשביל אשתי וילדים. אז למה אתה לומד בישיבה? אגואיסט. במקום ללמוד בישיבה, לך תתנדב במד"א כל היום. אבל מה שאני לומד בישיבה, זה לא בשבילי, זה בשביל עם ישראל. מה, אתה רוצה להיות רב או רם? אולי, וגם אם לא. באופן טבעי, כל מה שאתה לומד תורה, זה מקרין על כולם. אני לא לומד בשבילי, אני לומד בשביל עם ישראל. וגם בשביל ריבונו של עולם, אבל לא גם בשביל ריבונו של עולם. בשביל העולם. אז אני לומד תורה בשביל העולם. בשביל ריבונו של עולם ובשביל עם ישראל. בשביל זה אני לומד. כמובן זה לא אומר
זה מהלך עברותה, בוא. נלמד קצת בשביל העולם, קצת ענבה, קצת ענבה. אבל זה ככה, אתה לומד תורה, אתה, זה בשביל עם ישראל, לא בשבילך. גם לא תרוויח הרבה כסף מזה. בקושי. מה? איך זה בשביל עם ישראל? איך זה משפיע לעם ישראל? התורה שלך? או שאתה רב ורם ומורה ומחנך וזה. אם לא, בעצם האישיות שלך. אתה אדם ישר, ישרים. אתה אדם יודע, יודעים. אתה משפיע על הסביבה, באופן טבעי. במשפחה, בעבודה, בצבא, אפילו באוטובוס. אתה יושב עם זקן וכיפה, מדבר בטלפון בשקט. החייר צועק בקולי קולות. הוא מפריע לכולם. רגע, ואם אתה עם כיפה וזקן ופאות, הוא מדבר בקולי קולות, חילול השם. אתה מזיק לתורה. אנשים רואים תראו. הוא לומד תורה והוא מפריע לכולם. אז אתה משפיע, מקרין. על כל עם ישראל, ועם ישראל על כל העולם כולו. שלמה המלך, באו מכל העולם לראות איך הוא מנהיג מדינה. מלכת שבא, ותנסהו בחידות. לא חידות, כן, ששניים בסירה, אחד נפל, כמה נשאר. איך אומרים? צוות אותי וקוט אותי. מכירים? צוות אותי וקוט אותי נסו בסירה. קוט אותי נפל הים. מי נשאר? צוות אותי. מכירים את הבדיחה הזו? אתם לא יודעים מה המקור. מלאך נוסע על ספינה. והספינה טובעת. פעם לא היו ניצולים. אבל לפעמים אחד בנס היה ניצול. היה תופס איזה קרש, מגיע לאיזה אי, אחרי 3 שנים מגיע. אבל אתה מת. אני לא מת, תראו. אתה מת. אתה רוח רפאים. אני רוח רפאים. צוות אותי וקוט אותי. תראה שאני לא רוח רפאים. זה המקור. זה בכל השפות, זה לא המצאה ישראלית. אדם היה חזר הרבה שנים. אני זוכר שיר ילדות. המלאך חוזר מרחוק אחרי הרבה שעות, שנים. מתיישב באכסניה, מזמין אוכל. באה המלצרית. עם תינוק על היד, היא עובדת תינוק על היד. תינוק חמוד, כן. מתי הוא נולד? לפני שנה. התחתנת בגיל מבוגר? לא. הייתי נשואה עם מלאך. והאונייה טבעה. חיכיתי לו 10 שנים. הוא לא חזר. אז התחתנתי שוב, ויש לי תינוק, מזל טוב, הוא שילם ויצא. הבנתם, זה הוא. רק הוא לא בשביל מה לא להרוס. לא יודע למה שירי ילדים כאלה עזובים, אבל לא יודע, זה קושיה אחרת. מי שיודע צרפתית יכול למצוא את השיר הזה. זה קוט אותי וצוט אותי. ולכן, אז אדם הוא משפיע. בוא נתקדם. שלטון השוק לא היה ולא יהיה כדבר הזה. מה זה לא יהיה? תראה מה קורה במדינה. חכה. סבלנות. כי אנחנו רק אחד משתי נוכל. או
להתרומם, למרומנו, הניסיים, לכונן את כל מלוא חיינו הלאומיים בכל עוזם, מתוך ההופעה הגלויה באיזו מידה, פחותה או יתרה, של התגלות כוח העניין האלוקי בנו בכלליותנו, או של שאיפתנו האידיאלית ותאוות נפשנו אליו, זו אפשרות ראשונה, או בגבור עלינו מצוקת הרעה ומאפל מכסה הצלמה ותעד מאוד, לרדת עד אפר, לשבת דומם במחשקים, כמו במצב של התכווצות וחניתה השומרת על חיותי גילי בכוח נקודת השאיפה האלוקית הפנימית המהירה במעמקי תהומות נשמתנו ומדריכתנו את דרך קיומנו בכל אותם תנאי החיים הקשים וחומריים והמרים, עד שיעבור זם הצללים ינוסו כאור בוקר ישוב יזרח שימשנו ואור השם יחדש נורנו לרומנו לעודדנו ולשמחנו כימות עינינו. יש רק שתי אפשרויות, או שאנחנו מה שאנחנו צריכים לעשות, או שאנחנו בתרדמת חורף. אבל אתם רוצים דבר שלישי, שנהיה סתם כחולם. לא נכון, לא נהיה סתם כחולם. או שנהיה עם השם גבוה וגדול, או שנהיה ברזרבה, במקפיא. או שנהיה במקפיא. אז או שאתה אוכל עכשיו מבשל יפה, או שאתה שם במקפיא. אבל יכול כמו שזה עכשיו, אי אפשר. זה לא אוכל. זה שתי אפשרויות, אין אפשרות שלישית. אז 2000 שנה היינו במקפיא. אנחנו יכולים להיות עוד במקפיא. אתה רוצה להקים פה מדינת אזרחים? זה לא ילך. ואם תקים, אנחנו נשמר מדינת ישראל במקפיא. למה הוא לא אומר במקפיא? כי אז לא היה מקפיא. אבל הוא מדבר בסגנון מאוד ספרותי. מאוד. האנשי השירה והספרות בארץ ישראל אז מאוד התפעלו מהסגנון הספרותי. אז הוא היה בן 23 תפרש עין ג' תפרש נון, נולד בתפרש נון, תפרש נון א', תפרש נון א', 22 תלמיד ישיבה, עם זקן ופאות ומעיל ארוך מרופט, אבל הוא ידע איך טוב, זה לא חוכמה. גם הרב קוק היה כזה רב חרדי עם מעיל ארוך ועם שטריימל, לא, ספודיק. שטריימל זה לרוחב, ספודיק זה לגובה. הם שרואים ספודיק. לובש תפילין כל היום. מוכבד תחת זה. עם טלית גדול תחת הבגדים. מי יהיה כמו זה? מדבר עברית במבטא אשכנזי. ככה היה מדבר. אמרו לו המשכילים ביפו, גם נותן שורים ביידיש, יש יהודים לא ידעו עברית, שורים ביידיש. אמרו לו המשכילים ביפו, זה לא בסדר שהרב נותן שורים ביידיש, עברית זה השפה שלנו. אתם צודקים, אני אשתפר בסגנון, בשפה, ואתם תשתפרו בתוכן. עשינו עסק. והנה, איזה סגנון. טוב, נקרא לאט את השורה. כי אנחנו רק אחד משתינו חל. לא בינוני. או הכל, או מקפיא. אבל לא ככה. להתרומם, למרומנו הניסיים, לחולל, חולל את כל מלוך חיינו הלאומיים, בכל עוזם מתוך ההופעה הגלויה, באיזה מידה פחותה או יתרה, של
הופעה גלויה, התגלות, כוח האלוקי, העניין האלוקי בנו בכלליותנו. אנחנו חייבים להיות עם אלוקי. עם אלוקי לאלה לאלה, כמו בזמן שלמה, פחות, כמו בזמן שאול ודוד. אבל עם אלוקי, מה זה פה? שאיפותינו האידיאליות ותאוות נפשנו אליו. אמרתי, עם יהודי. לא, זה אמרתי בדינות, עם אלוקי, מדינת כל אזרח ומדינה יהודית, מדינה אלוקית, קצת אלוקי, יותר אלוקי, כמו בישיבה, כולנו פה אלוקיים, לומדים לימודים אלוקיים, אחד יותר מוכשר, פחות מוכשר, אבל כולם לומדים פה לימודי אלוקות, ולא דבר אחר. אולי נכניס גם שעה לימוד מתמטיקה? לא, כולו לשם. בחדר ודאי אתה יכול ללמוד ספר שמעניין אותך. או של שאיפתנו האידיאלי ותאוות נפשנו אליו. זאת אומרת, או אלוקי מאוד, או אלוקי קצת, או שאיפה להיות אלוקי. אני תלמיד שיעור א', אני לא מצליח להיות אלוקי, אני רוצה, בסדר, רוצה. זה אפשרות א'. אפשרות שניים, מקפיא. או בגבור על מצוקת הרעה, בגלות, או אפילו פה יכול להיות. הוא מאפל, מאפל, מכסה הצל מוות עד מאוד. המוות. הפוגרומים, הצרות, הנוראות. גם בארץ היו צרות נוראות. מלכות הרישה ואחז שאסר לימוד תורה, סגר כל בתי הכנסת וכל בתי המדרשות וחיסל כל ספרי התורה. רק לא הצליח 100%. הבן שלו, חזקיהו, היה צדיק גדול, הפך את הכל. קשר חינוכי. מה אתה רוצה לחנך כל עם ישראל? קודם תחנך את הבן שלו. חזקיהו, מלך יהודה, לרדת עד עפר, לשבת דומם במחשכים, כמו מצב של התכווצות, מתקפלים בתוכננו, אנחנו לא לעשות כלום, וחניתה, אתה חונת את הגופה, טוב, חונתים מתים, בסדר, כאילו מת, השומרת על חיותנו וגידולנו, בכוח נקודת השאיפה האלוקית הפנימית, בפועל אנחנו מסכנים, אבל אנחנו שואפים, המהירה, במעמקי תהומות נשמתנו ומדריכתנו את דרך קיומנו בכל אותם תנאי החיים הקשים והמרים עד יבור זעם בגלות או אפילו בארץ ישראל. מלכות הרישה, מלכות רישה נוראה, אבל שמרנו על הגחלת. היו נביאים, אליהו הנביא, איזבל הרגה את כל הנביאים ורדפה אחרי אליהו הנביא בכל המדינות. הוא ברח למדינות אחרות, הפעילה שם את השבק, את המוסד לתפוס אותו. עובדיה הכביא 100 נביאים. המשכנו בתנאים הנוראים האלה. אתם עוד צעירים, לא זוכים מה היה שם בזמן איזבל. לא לקרוא ביום שישי, ירוס לכם את השבת, מה שהיה, היום ונורא. אבל שמרנו, ישעיהו, הבן שלו, שר ישוב, נחזור, נחזור, ועד יבור זעם, הצללים ינוסו,
וכאור בוקר ישוב יזרח שמשנו ואור השם יחדש נאורנו לא רוממנו לא דודנו סמכינו כמות אין איתנו כמות איננו בסוף נחזור לא לדאוג כתוב למטה 30 אבל לא כתוב על מה זה אין אצלי סימון 30 כתוב מכתב הגאון מה? תהילים צדיק תדבר לא, זה 30 א' אבל יש גם 30 אצלי אין אז זה טעות, זה טעות אצלי כתוב עמוד ד' זה הולך על עמוד ד' כן, זה טעות. זה הולך על עמוד ד' טעויות בדפוס. י' ח' 30. לא חשוב. זה שתי אפשרויות. אבל מצב של בנאליות בינונית זה לא זה מה שרוצים עכשיו כל הוויכוח הזה הם רוצים להקים הבג"ץ מדינה של בנאליות בינונית ואנחנו רוצים לא אנחנו רוצים ראשי תיבות בנאליות בינונית ביבי לא, לא, לא עד כאן פינת הפוליטיקה איך עם ישראל השפיע על העולם בזה שהוא התחזק כלכלית וצבאית? כי אם אתה לא חזק כלכלית וצבאית כובשים אותך, הורים אותך, מחסלים אותך ואתה לא יכול לעשות כלום אם אתה חזק כלכלית וצבאית אתה יכול לפטר, לבנות אומה וכל אומות העולם רואות כמו מלכת שבא כל המלאכים באו לראות מלכות שלמה אבל אם אתה סתם מסכן זרוק זה לא מעניין אף אחד ספר הכוזרי אני אשאל פילוסוף נוצרי אני אשאל פילוסוף נוצרי ומוסלמי יהודי אין לי מה לשאול הם בזויים, אז ודאי אין להם מה לומר. אלא אחרי שגם הנוצרי וגם המוסלמי יסתמכו עלינו, טוב, נו, ננסה גם לראות מה שהם אומרים. חוכמת הדין בזויה. שמעתי משל, מתוך שהגויים מתעניינים במשה דיין, התעניינו במשה רבינו. העם הזה, ונקים פה מדינה לתפארת, קדושה וטהרה. כל מהמין האנושי שואף לזה. טוב, עד כאן.